קצת זו דלת אחורית, תחזור לער המחשבות, אחרי כמעט שנתיים שהיית בשבילי כמו מתה כבר, או לפחות נושמת מכשירים, מוטב היה לו לחזר, ובכלל שלא היינו מכירים. מה עוד ביקשת שתקת כך שהרעשת? מה עוד ביקשת? בוקר מלוכלך וקר היה זה כשיהודה התקשר, ביקש ממני את המספר טלפון שלך ואז סיפר שחשב לפגוש אותך, כך שאם יש איזה משהו שאני רוצה אולי לשלוח לך, הטיסה יוצאת בערב יום שני. מה עוד ביקשת? רצחת וגם ירשת. מה עוד ביקשת? לא עובר שבוע והנה את שולחת מכתבים, סיפורים על איך נגררת מטבעון עד צ'כיה החורבית עם בחור אחד שרק הכרת. כן, הוא עשה לך בדיוק את מה שאת עשית לי כמה חודשים לפני, עד שמצאת אותו עם מישהי בדירה. עכשיו הכל ברור הרי, איך את רצה והבלה בחזרה. מה עוד ביקשת? ביטית ואת ביקשת. מה עוד ביקשת? Let's try and hear you, okay, you guys. מה עוד ביקשת? You go. מה עוד ביקשת? Now, some of you tripled your Hebrew, right? Okay, let's try it again. And מה עוד ביקשת? All right, next verse. פתאום את ממלמלת שאני הכי טוב שהיה לך במיטה, לא שזה כזה קשה, מכל השאר בטח עשו אותך עמידה. עמידה. מורדון מפרק, ששמלתך מובשלת לעקבם, אספת עצמך למחרת, החלטת כבר שאת חוזרת בתשובה. מה עוד ביקשת? טרקת ואז נקשת. מה עוד ביקשת? בשבילי את עבודה, ובינינו נדמה שגם בשבילך שנתיים קודם ידע שיהיה בסוף אני זה שלך, הצל שלך רודף אותי